ארידור, תגיד, קיבלת 40 במבחן במתמטיקה? אני מחכה. לא קיבלתי 40. באמת, אתה בטוח? כן, אני בטוח. מעניין, כי בדיוק עכשיו אני דיברתי עם המחנכת שלך. ומה היא אמרה? אז זהו, לפני שאני אגיד לך מה היא אמרה, אולי אתה רוצה לומר לי מה היא אמרה? ארידור, פשוט תגיד את האמת. אבל אז תכעס עליי. ארידור, אני מבטיח, אני לא אכעס עליך. אתה מבטיח? כן. באמא שלך? בסבתא שלך. היי! מה היי? אמא שלי זו סבתא שלך. נכון. קיצר, ארידור, תגיד את האמת וזהו. קיבלתי 40 במבחן במתמטיקה. אני לא מאמין. 40! היי, אמרת שאתה לא תכעס! איך אתה מקבל 40 במתמטיקה בכיתה א'? מה, איך? מתמטיקה זה קשה, בעיקר בכיתה א', זה שאלות קשות! אתם לומדים ככה